בגלל שהוא יודע מה התאריך, הוא מנסה לשפר את הסיכוי שלהם להגיע לים ויותר מהם, הוא עוזר להם. רגע, ואם הוא לא היה עכשיו חופר את כל זה, יש מצב אז חלק מהם לא יצאו לצלחו את המתאים תחת הכל. חלק היו מגיעים ושכבים היו יורדים עליהם. הוא בעצם עוזר להם. אז מה הם עושים איתם? שמים בדלי ואז מה? אחרי זה משחרר אותם לים. לים, בטח, לים. איזה הוא! ילדים, לכו, תיקחו לך ביד. למה? זה מה זה דרך? תחזיק אבא. בואו נביא את החוץ. בואו נביא את החוץ. הביצים, תראו, זה ביצים של זוחלים, לא של עופות. כל הזוחלים מטילים ביצים, זה כמו נייר. זה רך כמו נייר, זה לא קליפה קשה. יש שם קצת סידן, אבל זה הרוב סיבי מאוד, וזה כמו נייר. אם זה היה קליפה קשה, אין לצו מקור שיכול לשבור את הקליפה מבפנים כמו לאגוזל. הקליפות של... אבל איך זה הגיע לזה? כל כך הרבה ביצים? לא ראיתי. ממש חופרת? שזון דמה. תראו לה בטה זון דמה. טבע האנושי זה... דווקא בוא מהצד השני לדלי. רוצה לעבור להחזיק קצת התערבות שהיא כבר מוקדמת מדי, לא? אבל למה הוא היה חצי בחוץ?